השטחים שעכשיו אתם עושים איתם מירה בסוף שבוע, זה השטחים שמתחת לרפת. נכון, גיא? בין, כן, בין הרפתות לכן. בין הרפתות לקמן או בין הרפתות למעון? בין הרפתות למעון. אוקיי, בסדר, זה עבדתי פה. כן. איפה שיש שם אחרי קטע חרוך כזה, שזה צל. לא, לא רואים את הקטע הזה. רפתות ולולים גם, יש לולים גם. בין כרמל ומעון, סוציאליזם. אפשר להתקשר אליו יום שלישי בבוקר, הוא יהיה כבר? כן, אז אני אפסול לו. אבל תודה רבה ללילה. יאו יאו. יאללה יאי, בוא נזוז.